יש פעמים בחיים של האדם, בחיים שלנו ככה, שאנחנו מרגישים בודדים במערכה. נותרתי לבד, אף אחד לא מסתכל עליי, אני לא מעניין אף אחד. דוד המלך אומר בתהילים, כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני. תדע לך, יהודי אף פעם לא נמצא לבד. לא משנה איפה שתהיה, לא משנה מה יקרה, לא משנה שתהיה במקום שכוח כל, בסוף העולם. אתה לבד? אתה לא לבד. כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. לית אתר פנוי מיניה. והוא מסתכל עליך, והוא צופה עליך, והוא אוהב אותך, והוא שומר עליך. זה שאתה לא מרגיש, חוסר אמונה זה. אם היה לה עדיין עיניים רוחניות, היה מרגיש את הקדוש ברוך הוא רגע, רגע, שנייה, שנייה. דוד המלך, למשל, חי את זה בכל רמח אברהם ששג אדם. היה מרגיש את הקדוש ברוך הוא בכל רגע מחייו, ואפילו ברגעים הקשים. כמו שהוא אומר בתהילים. כוס ישועות עשה, ובשם אדוני יקרא. צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני יקרא. מה זה משנה? כוס ישועות, שהכל מלא ישועות, מלא טוב, או חס ושלום גם צרה ויגון. שם השם יקרא. יש לפעמים כזו הרגשה של, די, אין לי כוח יותר, נמאס לי, מה זה? מה פירוש המילה מה זה? מה אנחנו כביכול באים נותנים לקדוש ברוך הוא הערות? מה זה? ככה מנהלים עולם? באמת? מה אתה עושה? זה נשמע הזוי, כמו שהיום שמעתם, שרוצים לקרוא לנזיפה, לרב יצחק יוסף, רוצים לקרוא לו לנזיפה. אתם שמעתם את הכהנא, המזרובים האלה? לקרוא לנזיפה לראשון לציון, איך הוא מעיז לדבר נגד הרפורמים? אם הוא לא ידבר נגד הרפורמים, אז מי ידבר נגדם? הם כל הזמן מדברים נגדנו, נגד ההלכה, זה מותר. אתה מעיז להגיד? משינה, ריבונו של עולם, מי משנה? הם משנים, הם משנים ידו על התחתונה. מה, אני לא אעמוד ואצעק שמנסים לשנות? אני רוצה לראות שאני רוצה לשנות בעולם החילוני משהו. שיבוא רב ונסה להיכנס אליהם לחיים. אני רוצה לראות מישהו ש... אתם יודעים מה? בוא נעשה משהו אחר. יבוא איזה רב היום ויגיד, אני רוצה שינזפו בנשיאת בית המשפט העליון. אתם יודעים מה יקרה במדינה פה? כל המדינה הזאת תזוע ותנוע וינוע אמות הסיפים מכל הקורא. מה אתם בלבלים את המוח? אבל מה לעשות, רבותיי? ברוך השם, השתבח שמו לעד. זו תקופה. חושך על פני תהום, מלכות יוון. אחד קוראים לה בלכנסת סוסקין, מוסקין, פוסקין. אתה לא יודע מי נמצא שם, גויים, רוסים. הם הגיעו ממקום שנלחמו בדת, והם הביאו את המלחמה בדת לפה. מזעזע מה שנעשה. מזעזע. אבל לרקוד. למה? השתבח שמו לעד. כתוב שבזמן המשיח, מלכות תהפך למינות. מינות? מה זה מינות? מינות זה כפירה. זה מה שיקרה במלכות. אלה שישלטו בעם יהפכו לכופרים הכי גדולים והם ילחמו בכל דבר שבקדושה. אז אם יש לי סימנים של גאולה, אז למה לא לסמוח? ברוך השם. ברוך השם. אנחנו בדרך הנכונה, אבל אנחנו לא נרתעים ולא זזים ולא נעים. הם חושבים שהם יעלו את המחיר של היין בליל שבת, אז אנחנו לא נעשה קידוש. אח שלי, גם אם יין יעלה 300 ו-500 שקל, אנחנו נקנה יין לקידוש. וגם אם יעלה 800 שקל, אנחנו נקנה יין לקידוש. אל דאגה, חבר'ה. לא זה מה שישבור אותנו. אינקוויזיציות לא שברו אותנו. גויים, המן, טיטוס, דרובוס, כל המשוגעים שקמו. אנחנו המשכנו גדל זקן. הלכנו עם זקן ועם כובע, בתוך תופת. מי זה? זה. יבוא לי איזה... פושר אחד שעד אתמול היה, אפילו לא הייתי רוצה להיות מטאטא רחובות ונהיה, אני רואה אותך בכלל, אתה תגיד לי מה לעשות, אני אשמע לך במקום לשמוע לבורא יתברך, הלו, קח את הגרון, תחתוך אותי, אני לא אשמע לך, אתה מטורף. אבל אתה, אנשים האלה לא מבינים במה הם נלחמים. להילחם בדת זה דבר בלתי אפשרי, ולהילחם בדת ישראל זה דבר הכי מטורף שיכול להיות בעולם, כי הם לא למדו מההיסטוריה. אבל אתה, אנשים האלה אומרים צריך ללמוד ליבה. ליבה? אפילו היסטוריה הם לא למדו עדיין. אתם לא למדתם היסטוריה!
אתם צריכים להתבייש לכם. תסתכלו על ההיסטוריה, תסתכלו על כל המטורפים שקמו נגדנו. מי הצליח? תגידו לי, מי הצליח? שמישהו יראה לי אחד בהיסטוריה שהצליח לעצור את עם ישראל בשמור תורה. בכמה שנים זה? יותר מ-3,000 שנה רודפים אותנו. מישהו הצליח? אני שואל. האם היה אחד שהצליח? זהו, אין דתיים בעולם. בן גוריון. דרך אגב, בן גוריון, שכולם אומרים, תמיד אומרים בן גוריון, אומרים שרי, שם רשעי מרכב. רבותיי, בן גוריון היה אדמור ליד החמורים האלה. מי שישמע הרצאות של בן גוריון יחשוב שמי שמדבר שם זה אחד מארגון לב לאחים. יחשוב שזה אחד שעושה סמינרים. הכל טבול בפסוקים ובמאמרי חז"ל, אתם לא מאמינים, זה מטורף. אתם תשמעו איך דיבר בגין עליו השלום, אתם משתגעים. רבותיי, הרצאות, אני אומר לכם, הרצאות מאלפות עם דברי תורה, עם פסוקים, מביל על הרעיון. אלה? אלה ברכב, אלה בסוסים, אלה רכב, אלה סוסים אלה. איפה? איפה, רבותיי, איפה זה ואיפה זה? ובן גוריון, אתם יודעים מה אמר בזמנו? היה קומץ קטן של בחורי ישיבות בארץ. קומץ קטן. אתם יודעים מה הוא אמר? עזבו אותם, הם יגמרו לבד. הוא היה הוזה. יגמרו? הנה, אתמול בלילה שיהיה בריא נרי הביתי. עשינו שיעור באסקלון, ואחרי זה אמרתי לו, בוא נלך לבקר את הבן שלי בישיבה ביסודות. כשהוא נכנס לבית המדרש בשעה קרוב ל-12 בלילה, הוא לא האמין. ירד לו דמעות כמו ילד קטן, הוא לא האמין. מה זה? הרב, זה ילדים קטנים, הוא אומר לי. אף אחד לא... מה, הם יכולים לקום מתי שהם רוצים? חבר'ה, בישיבה גדולה איפה שהוא נמצא, אתה יכול ללכת שבועיים, תחזור אחרי שבועיים, אחד לא אומר לך, למה, איפה היית, אתה לא מעניין בכלל. אתה ילד גדול, אין דיבורים איתך. אתה יכול להיכנס לסדר, יכול לצאת מהסדר, יכול לישון, אתה יכול ללכת לטייל, אף אחד לא מעניין אותך, אף אחד לא מעניין אותך. הגעת לתפילה, לא מעניין אף אחד. רבותיי, הם יכולים ללכת מתי שהם רוצים, הם יושבים עוד עד 1:30, 2 בלילה, ואתה רואה את בית המדרש, שאלו אותך, זה נראה. כל השערות שלך עומדות. אמרתי, נריה, הבנת מה שסיפרתי בשיעור? אתה רואה ילדים, בייבי פייס, אתה רואה ילד בן 20, נראה כמו תינוק. אתה רואה ברחוב ילד בן 13? איך זה נראה כמו גוג'ילה? איפה הטהרה? עפה! איפה? איפה עפה לו הטהרה מהפנים? הוא אכל שפן אצל ג'וד שלו, חזיר אצל סבתא שלו, שם אכל, אני יודע, קלמרי. מה אתה מצפה שיהיה לו? המוח שלו נהיה מוח של סוס. מה אתה מצפה? תגידו לי אתם. רבותיי, אני אומר לכם, מי שרוצה לחזור בתשובה, תעשה סיבוב לייק לאחד בישיבה, כנס. הוא ראה ישיבה של 400, אני אכנס אותך עכשיו לישיבות עם 1,500 בחורים, אתה מקבל סחרחורת על הראש שלך, אף אחד מוח. אני אומר לכם, רבותיי, זה מטורף. מטורף, אתה רואה שהאווירה... מי רוצה לקום מהכיסא בכלל, תגידו לי? מי רוצה לזוז? מי חושב על תה, על קפה? הוא יושב, לומד. הוא עכשיו עסוק באיזה מאמר קשה ברמב״ם. הוא מעיין במשנה למלך, הוא רוצה לראות מה כתוב שם. הוא פותח את ספר שער המלך לראות מה הרמב״ם אומר. איזה קושיות, איזה תיבור, המוח שחעף! על מה דיבר איתי הבן שלי אתמול שהייתי אצלו? על חסה, על בטטות? לא הוא דיבר איתי. אבא, בוא תראה את הסיכומים שלי, מתחיל להסביר לי. אבא, תראה מה עשיתי. תראה איזה עבודה עשיתי על מסכת עירובין. תסתכל, תראה, מפה ככה, תראה את הסיכומים. על מה הוא מדבר איתי? מה מעניין אותו בעולם הזה? מה מעניין אותו בעולם הזה? וואלה, הבאתי אופנוע של החיים, אחי. החיים של המתים הבאת. אני אומר לכם, זה מטורף, לראות את התואר הזה, אתה רואה אותו בא לחתונה בן 20, אתה חושב לוקחים אותו לבר מצווה. זה ילד. איזה פנים. אתה רואה את החתן, אתה רואה את הכלה. לא טעמו טעם חטא, קדושים וטהורים, איזה כיף. המוח שלהם נקי. מה עושים בחוץ? רבותיי, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני. בחור ישיבה, אבי ואמי עזבוני, הוא עוזב את הבית, הוא הולך לפנימייה, הוא בא פעם בחודש הביתה, פעם בחודש שבת חופשה, הוא יושב לומד לך בסוף הארץ. יש לו בתוך הישיבה אולי איזה 60-100 בחורים באים, אתם יודעים מאיפה? איך זה נקרא אלה? שכחתי את השם שלהם. לא, מחוץ לארץ. כל מיני מדינות. רבותיי, הם הולכים מהישיבה הביתה פעם בחצי שנה. נוסעים לחוץ לארץ לפסח ונוסעים בסוכות. זהו. כל השנה הם בישיבה. ארגנטינאים.
אתם לא מאמינים, מטורף. הם לא מכירים בית. חצי שנה, רבותיי, הוא לא רואה את ההורים שלו. תעשה חשבון, בארבע שנים הוא רואה את ההורים שלו 8 פעמים. זהו, ואז הוא מתחתן. מה אכפת לי? אני רוצה שהבן שלי יהיה תלמיד חכם. לך ל10 שנים. אשתו של רבי עקיבא אמרה, אם ישמע בקולי, לך עוד 12 שנה. תחזור בן תורה. תחזור גדול בישראל. זה מה מעניין? מה מעניין אותי עכשיו? לראות אותך? יש כאלה מרוב שרואים את הבן שלהם, נמאס להם לראות אותו. נמאס להם לראות אותו. וכל הם הולכים לראות אותו בכלא. ורואים אותו. מה יש לראות אותך? רואים אותו בשכונה למטה, כל רגע משטרות, כל רגע בעיות, כל מי צריך את הבעיות האלה, תגיד לי. רוצה שאנשים יבינו, כי אבי ואמי יעזבונו והשם יאספני, אתה אף פעם לא לבד. הברכה של ההורים תמיד מלווה אותך. הקדוש ברוך הוא תמיד מלווה אותך, כי מלאכה וצווה לך שוכה בכל דרך, רבותיי. יוסף הצדיק היה לבד. יוסף הצדיק היה לבד. ממש אבי ואמי יעזבוני. אמא שלו נפטרה, הוא יתום מאמו. יש לו אח אחד שקוראים לו בנימין. הוא אוהב אותו אהבת מוות והוא לא רואה אותו. הוא דבוק לאבא שלו יותר מכל האחים, כי בן זקונים הוא לא. כל תורתו של יעקב אבינו העביר למי? ליוסף. זמן דקת, בן זקונים, נזיקים, קודשים, תארות, הכל למד עם יוסף הצדיק. כל תורתו העביר אליו. אתם יודעים מה שזה? למד עם יוסף את כל התורה כולה. יעקב בתוך מוחו, הרגשות מדברים. הרגש אמר לו יום אחד, הילד הזה לא יהיה לידי. הילד הזה, אני צריך לתת לו צדה לדרך. אני צריך לתת לו כוח לדעת, לשרוד במצבים הכי קשים. אתה צריך להיות מהריות הים. אתה הולך לעבור חיים לא פשוטים. לימד אותו את כל התורה. ורבותיי, אני רוצה להגיד לכם, אם יש מישהו שאתה אוהב אותו, בחיים שלך, לא יהיה לך חבר שאתה אוהב אותו כמו אחד שאתה לומד את התורה, חברו אותה. חבל לכם על הזמן. אין משהו שמאחד ומחבר בין בני אדם כמו תורה. אבא שלומד עם הבן של התורה. יעקב לומד עם הבן שלו, חברו אותה עם יוסף ומעביר לו את כל תורתו. זה לא אהבה כמו שאתם מכירים. מי שיש לו חברו אותה ומבין מה זה אהבה בין חברו אותה לחברו אותה, מבין על מה אני מדבר. זה אתה בתוך הקישקי של החבר שלך. הוא בקישקי שלך ואתה בקשלו. אין, זה משהו שאי אפשר לתאר אותו בכלל. התורה יוצרת איחוד ואהבה שאין כמותה. ויעקב אבינו, רבותיי, זה לא סתם עוד אבא, זה אבא יעקב. ויוסף זה לא עוד בן, זה יוסף הצדיק. יוסף הוא עיקרו של בית. אתם יודעים מה שזה? יוסף הצדיק, יעקב אבינו לא עזב את בית לבן עד שלא נולד יוסף, סתנו של עשיו. והיה לי שור וחמור, שור זה יוסף. בכל שורו אדר לו בחמור זה יששכר, שזה סמל התורה, יששכר חמור גרם. שיש לו את זה, הוא יצא מבית לבן, הוא כבר לא פחד. עד שלא נולד סתנו של עשיו, לא יצא מבית לבן. מי זה סתנו של עשיו? יוסף. והיה בית יוסף אש, ובית עשיו, ובית יעקב לאהבה, ובית עשיו לקש. אתם יודעים, פרשת שבוע שלנו, על ההתחלה, מה כתוב? וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב יוסף, מה אומר רש"י? למה נסבכה פרשת וישב? לפרשה הקודמת לוישלח, שם בסוף פרשת וישלח, מה כתוב שם? שמתם שם לב שבוע שעבר? שבוע שעבר אנחנו עסקנו באולימפיאדה. כל האלופים נמנו. איזה אולימפיאדה היה שם? אלוף עשיו, אלוף פינון, אלוף עלווה, אלוף שלווה, אלוף חלווה, אלוף עמבה, אלוף קטשופ. אל תשאל איזה אלופים לא היו שם. כל המדרובים של העולם. וכולם אלופים, אצל אחד עשיו, רבותיי, אצל עשיו אחד אפילו לא היה לו אלוף. שימו לב, כולם אלוף, אלוף, אלוף. אתם יודעים מה זה אלוף? זה כל אחד, ואחד סוס. זה אלופים, זה כמו ברחוב, מה אתה לא תצא לי הכי גדול, אני לא רוצה לראות את הפנים שלך. אם אתה לא מביא הכל מאיות ואתה לא תהיה לי פרופסור, אני לא רוצה לראות את הפרצוף שלך. שמה זה היה, מוטיבציה למצוינות. רבותיי, וכולם אלופים, ואלוף עמלק, ואלוף קורח, ואלוף מגדיאל, ואלוף עירם, ואלוף חירם, ואלוף חררה, אל תשאל מה אין שם. אומר רש"י, אתה יודע למה זה נסמך? לפי שכשראה יעקב כל האלופים הללו, הוא אמר ריבונו של עולם. מי יכול על אלה? מה אין, אתה יודע, זה מפלצות. מה יעשו הבנים שלי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ניצוץ אחד שלך יוצא ומחלה את כולם. משל לפשטנים. משל לפשטנים. שהיה בא עם גמלים טעונים בפשטן. אתם יודעים מה זה גמל מלא פשטן עד למעלה? מי שזוכר איך פשטן נראה, היום אתה אומר לאנשים פשטן, הם לא יודעים מה זה.
מי מהמבוגרים לא זוכר מה זה פשטן שמשתמשים בו אינסטלטורים? או שפעם בכל האתרוגים היו עטופים בפשטן. פעם לא היה את הפצפצים האלה. היה, כל אחד היה לו אתרוג עטוף עם פשטן, היה שם בקופסה. אז הפשטן הזה, מי שיודע, הוא נדלק בשנייה. ונעורת של פשטן בכלל, אבל הפשטן, נגיעה, אין דבר יותר דליק מזה. זה נדלק בשנייה. משל לפשטני אחד שהיה עובר עם גמלים טעונים פשטן, והיה הנפח, פחמי, פחמי זה נפח, מסתכל ואומר, בואי נדע, תראה איזה כמויות, איפה ייכנסו כל אלה? בא אליו מישהו, אומר לו, טיפש, מה אתה נבעל מפשטן? ניצוץ אחד יוצא מהמפוח שלך ומחלה את הכל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אלו, אתה נבעל מאלופים, אלוף זה, זה אלוף פה, אלוף. מה אתה נבעל? מה אתה נבעל, ירבי אנקלה? מה אתה נבעל? ניצוץ אחד יוצא ממך, מיוסף, מחלה את כולם. שנאמר, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, ובית יוסף לקש. אז אתה נבהל? רבותיי, אנחנו לפעמים נבהלים מגודל, מעוצמות, מנשקים, תראה מה יש להם, אימאלה, איזה נשק, איזה מטוסים, איזה כל מיני טילים מיוחדים, מונחים ושאינם מונחים, ואל תשאל, והם מוצבים בדיוק מולנו. והנה והוא עומד ממולי. מה רש"י אומר שם, והוא יושב ממולי, אצל בלעם? ממולי? מה זה, מול? לא. ממולי להכריתני. מולי מלשון בשם השם כי המילה, מה זה המילה? מחריתם. הוא יושב מולי להחריתני, זה הפשט. וואו, אז זה מפחיד. ניצוץ אחד מהלימוד תורה של הבחורי ישיבה, ניצוץ אחד של תינוקות של בית רבן, ניצוץ אחד של תפילה שלך. אתה רואה, הוא צועק, אללה הוא אכבר, יורד טיל, חוזר אליו. אתה רואה כמה אללה הוא אכבר. רק אז הבנת כמה הוא גדול הקדוש ברוך הוא. הוא יורה על הבנים של הקדוש ברוך הוא, אומר לו, אתה גדול. אני לא, בטח שאני גדול, כשאני גדול אני רסק אותך עם טומטם. אני רסק עם הבן שלי, האבל. בטח שאני גדול. ניצוץ אחד שלך. אז יש לי ממי לפחד? לא, השם לי לא יראה מה יעשה לי אדם. השם לי לא יראה מה יעשה לי אדם. רבותיי, צריכים לדעת, יהודי לא נמצא לבד, יוסף, אבא שלו מטעין אותו. אתה יוצא לדרך, אני נותן לך את כל הכלים. והאהבה שלו לאבא שלו היא אהבת אמת. אהבת נצח. אהבה שלו לאח שלו אהבת נצח. הוא מחובר לבית. הוא ילד מפונק, הוא מקבל קטונת פסים. ורבותיי, הילד הזה עף מהבית בצורה ממש לא נעימה. לא נעימה כלפי שמיה, ברוחניות, ולא נעימה גם בגשמיות. לא נעימה כלפי שמיה. הוא יצא מהבית... אתם יודעים, הדברים האלה משגעים אותנו, אנחנו יכולים להשתגע לפעמים. בואי נה, עשיתי מצווה, איך זה יכול להיות? אני עשיתי מצווה, ותראה מה קרה לי. יוסף הלך והיה שליח מצווה, ושלוחי מצווה אינם ניזוקים, לא בהליכה ולא בחזרה, זה כלל ברזל. יעקב אמינו קורא ליוסף ואומר, ויאמר ליוסף, הוא קורא לו, אומר לו, בואי נה. יוסף ויאמר, הנני. הנני, לשון זריזות. מה שאתה אומר אני עושה. לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצון והשיבני דבר. למה אמר לו לך והשיבני? עשה אותו שליח מצווה גם בהליכה גם בחזרה. כיבוד אביהם. וילך אחר אחיו, הולך לחפש את האחים שלו, וימצא איש ואינו תועה בשדה, ואומר לו, מה תבקש? את אחי אנוכי מבקש? ואז רבותיי הוא שואל אותו, אומר לו, נסעו מזה כי שמעתי אומרים נלך דותיינה, וילך אחר אחיו וימצא הם בדותן. כשיוסף מגיע לשם והם רואים אותו, אומרים, הדג נכנס בדיוק לפיתיון. הוא הגיע למקום הנכון. הנה בעל החלומות על הזה בא. לכו ונהרגהו. רבותיי, הם רוצים להרוג את יוסף. מה הרגשה שלך? אחים שלי שונאים אותי. זה אנשים חרדים, יראי השם. ככה מתנהגים. אבא שלי עשה אותי שליח מצווה, איפה המצווה שתגן עליי? אני עוד אמור לחזור אליו, אני שליח מצווה בחזרה? איפה כל התשובות, איפה כל ההגנות, איפה כל ההבטחות? איפה אתה, ריבונו של עולם, היקה? אני? פה. אני איתך. רבותיי, אחים שלו מתנהלים ביניהם להרוג אותו, וישמע ראובן ויצילהו מידם ויאמר,
אל תשלחו בו יד. לא נקנו נפש. לכו ונשליחו באחד דברות. שמה, שימו אותו בבור, ונראה שאנחנו לא נשלח בו יד. אם יהיה צריך למות, שימות. לאיזה בור הם דורקים אותו? שאין סיכוי שהוא יחיה. והבור ריק, אין בו מים. מראה מסכת שבת, מים אין בו? אם אתה אומר והבור ריק, אז הוא ריק, נכון? מה זה אין בו מים? אם הוא ריק, אז בטח שאין בו מים. יש בור ריק שיש בו מים, אז הוא לא ריק. למה כתוב אין בו מים? מים אין בו? נחשים והקרבים יש בו. רבותיי, שם במדבר כל נחש זה בצבע. והגמרא אומרת, ממסכת ברכות, מי שנפל לבור מלא נחשים ועקרבים מעידים לאשתו עליו שמת בטוח. למה? אגב, איצצה מזקה. אתם יודעים מה זה איצצה? נחש, תלך ברחוב, לא בטוח שהוא יזיק לך. אבל אם אתה פתאום נופל עליו, הוא נבהל, הוא מקיש. אין אצלו משחקים, זה הטבע שלו. וזרקו את יוסף לבור. אין מצב שהוא לא ניזוק. הוא נפל לבור? נהיה לבן כולו, כמו סיד. והנחשים לא נגעו בו. כי יוסף הוא צדיק יסוד העולם. הוא שומר קדושה וטהרה שכל בעלי החיים בורחים ממנו. וזה מה שהיה עם יוסף. ואחר מכן מוכרים אותו לישמעאלים. בכמה? ב-20 כסף. באיזה מחיר? כמה זה במחיר הזה? מכרו אותו כמה עולה נעליים. כמה עולה נעליים? 200 שקל? 300? ככה מכרו את יוסף. שואל המדרש, כזה בן אדם גבוה, חזק, חסון, שאין כמותם כמו בשבטי ישראל. אין כמותם, הריות. הוא יכול לעבוד כמו 18 משרתים. ומתי מוכרים בכזה מחיר זול? אומר המדרש, מאחר שבאו למכור את יוסף, לישמעאלים, אז הם הסתכלו עליו ואמרו, אתם רוצים לקנות אותו? אמרו, תראו, אנחנו אמנם סוחרים וצריכים עבדים, אבל אנחנו לא חברה קדישה. הבאתם לנו מת. יוסף היה נראה לבן, מרוב פחד שהיה בתוך הקרבים, פחד אימים, היה לבן כמו מת. לא הסכימו לקנות אותו. עד שמכרו אותו במחיר רק בשביל להתפטר. ואחר מכן, שחזר לעצמם, הם הבינו איזה עסקה הם עשו. ומה היו נושאים איתם אותם ישמעאלים בעגלה שלהם? נכרות, ולות, בוטנים ושקודים להוריד מצרימה. שואל רשי, חזל, מה אכפת לי מה היה להם בעגלה? מוכרים את יוסף, לוקחים אותו לעבד? תשמע, יש להם בעגלה, ארונות, שולחנות, כיסאות, אל תזכן. אני את הסבתא שלי, מה יש לו בעגלה? מה זה מעניין את מה שלך בעגלה? מעניין את הסבתא שלי, מה זה נידון פה, בן אדם נמכר לעבד על ידי החיים שלו. תראו לעצמכם, רבותי, אח שלך תופס אותך, תופס, מגיעים חיזבאללה, קחו אותו, תביא 50 שקל. אחד אומר, מה היה באוטו? זה מה היה באוטו? תגיד לי, מי היה? מה היה עוד באוטו? היה טפים, היה... מה לך לתת לו בוקס לתוך האוטו? תגיד, אתה מפגר? אני אומר לך, חטפו אותי? מה היה באוטו? היה מלוח, היה פיצה? מה אתה עושה? תגיד, אתה רציני, אתה... מה לא, אתה מדבר איתי עכשיו? זה מה שמעניין? רבותיי, תקשיבו טוב כמה הקדוש ברוך הוא נמצא עם האדם בכל שעותיו הקשות ביותר גם. מה הם סוחבים? אומר רשי, נכרות, ולות, דברים עם ריח טוב. אומר רשי, רגע, מה הם סחבו איתם? בדרך כלל אומר הערבים, דרכם לסחב דברים מסריחים. נפט, עיטרן, ריח גיהנם זה. למה עכשיו הפסוק פירש מה הם לקחו איתם דברים עם ריח טוב? לומר לך שמהשמיים באותו יום נתנו להם דברים שהם לא רגילים לקחת, כדי שאותו צדיק יוסף לא ייפגם לו האף מריח רע, שזה לא יפריע לו. חבר'ה, זה אחד הבדיחות, אני אומר לכם. בן אדם חוטפים אותו עכשיו בר מינן חיזבאללה, הוא אומר, בואי נראה איזה ריח טוב יש באוטו, אני אומר לך, נראה לי זה קוקוס. אתה הולך לריח פרחים מהשורש עוד מעט, מנה אותך איזה ריח יש באוטו? אתה מבחינתך לא מריח, לא רואה, לא שומע. כל המוח שלך עכשיו, הגוף שלך, בלב דופק, כולך מזיע, רק איך אני יוצא מפה? מעניין את הסבתא שלי איזה ריח יש שם. מה אתה מספר לי עכשיו? שמע, יוסף צדיק, לא מתאים שיש שם ריח של נפט. תשים פה ריח של, של, של ציינית מצידי. אדוני, אני פה בפחד אימים, רועד, מי יודע מה יעשו איתי? אתה מספר לי עכשיו על ריח? תשמעו מה אומרים הספרים, רבותיי. מידת הדין של הקדוש, הרחמים של הקדוש ברוך הוא כל כך גדולה, וכל כך דיוק אצל הקדוש ברוך הוא, שכשלא מגיע לך לריח ריח רע, אפילו בשעות כאלה, גם את זה בא בחשבון. השם גם על זה חושב. לא מתאים, לא מגיע לך ריח רע. אני איתך.
אני רוצה שאתה תריח ריח טוב. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לך כביכול, מה אדם בוחר? אני פה. הנה תראה, אפילו לריח אני דואג לך. אתה מודע? אני איתך, אל תדאג, אנחנו פה. אף אחד לא יכול לגעת בך. אל תראה כי איתך אני. אני איתך. אבל אתה היא להרגיש שאנחנו, השם מחבק אותנו. ויוסף הורד מצרימה. להגיע למצרים רבותיי, לאדם רגיל זה מוות. לאדם יראה שמיים, שמיים זה מוות כפול ומכופל. תראו לעצמכם רבותיי, לוקחים עכשיו את בבא סאלי עליו השלום, את רבי יעקב אבו חצירא, את רבי שמעון בר יוחאי, ושמים אותו בתל אביב בתוך דיסקוטק. מה אתם אומרים? זה כמו להכניס אותו בתוך ציאניד. אותו דבר. זה מוות. הוא סובל. לוקחים את יוסף הצדיק, שהוא סמל של ברית קודש, איפה שמים אותו? בארץ הכי טמאה בעולם, מבחינת התאווה הזאת, התאווה המטורבת הזאת של זימה ונעוף. ליוסף יפה תואר ויפה מראה. ושם כל אישה שרואה אותו מתעלפת על המקום. והוא בן 18 שנה בשיא אופיו. מה אתם מצפים שהילד הזה יעשה? אבא שלו לא לידו. לידו אין שטיבלך ולא בית כנסת, גם לא באקראי. אין לא מניין וגם לא עוד אחד כמור. אין יהודים. הוא הידוע היחידי בכל ארץ מצרים. תבינו על מה אני מדבר, חברים שלי, אחים שלי. תבינו, רבותיי, את הסיטואציה הזאת. אני יודע שאנחנו קוראים את זה כל שנה. אני לפחות כל שנה רואה את זה כאילו פעם ראשונה. אני כל פעם מתלהב מחדש, אני רואה את הדמויות ההוד הללו. אני משתגע. אני אומר לכם את האמת, אני משתגע. אני קורא לוסף, אני משתגע. מה עשה הדבר הזה? רבותיי, בן אדם, בכוחסי כוחו במותניו, סי אופיו, והיופי שלו זה אופי שאי אפשר לתאר ולשאר. אנשים חושבים היום שהם, אתה יודע איזה יפה אני? אם עושים אותך ליד יוסף, היום בטוחים שאתה אורנגוטן. תהיה הכי יפה, אתה אורנגוטן. אנחנו לא מבינים מה זה יופי, תורף. בוא נמצא במצרים, אבא שלו לא לידו, אמא שלו מזמן לא לידו. יש לו טראומה מהאחים שלו, מהמחירה. יש לו 700,000 תירוצים למה לחתוך. ככה עושים דתיים, אתם מכירים את אלה? עזוב אותך, אם דתיים עושים ככה, אני זורק את הכיפה. כאילו עובד את הקדוש ברוך הוא בגלל שההוא והוא. מה אתה, אתה, זה קשור, אתה והוא. אני והוא שיענה, מה זה משנה להוא ולהוא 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 ולהוא? לא משנה בכלל. מה אכפת לי מה הוא עושה? לא עובד, לא מניע. אני צריך לדעת מה אני, אם השם יתברך, מה זה משנה מסביב? אז זהו טיפש. בגללו אתה צריך לחטוא? בגללו אתה צריך לאבד את העולם הבא שלך? את העולם הזה שלך? מה שטויות? אבל אתה יודע מה הרב הזה עשה? אוקיי, אז הרב הזה עשה. עוד מקום בגיהנום. זה הבעיה שלך? וגם אם רב עשה, יש אנשים לא יודעים הלכות. לא יודעים הלכות. לא למדו בחיים שלהם חפץ חיים. חפץ חיים כותב. אם ראית בן אדם תלמיד חכם, זה גמרא, שעבר עבירה בלילה, אל תהרהר אחריו היום שוודאי עשה תשובה. לא ספק, ודאי. אפילו להרהר אחריו אסור. ללכת לספר למישהו אחר מה הוא עשה, זה לשון הרע גמור. החפץ חיים אומר אפילו יהודי שהוא לא רב, הוא לא תלמיד חכם. הוא בינוני, מחצה על מחצה. וראית אותו שהוא עושה עבירה. אפילו עבירה של עריות. אומר החפץ חיים, אסור לך לגלות לאחרים. למה יכול להיות שהוא כבר ניחם על רעתו? הוא ועשה תשובה. ונמצא כשדיברת עליו, דיברת על אדם צדיק. אתם מבינים על מה אני מדבר? היום כל כך ממררים לחרוץ דינם של אנשים, ומדברים את זה לשון הרע ברש גלי, ואני לא יודע מי יתיר את זה. ואני לא יודע מי מתיר את הדברים הללו. ואני מתפלא רבותיי על אנשים חרדים שעושים שטויות כאלה. זה פשוט מטורף. זה אחד העבירות הכי חמורות שיכולות לבוא העולם. תדעו לכם, בית מקדש נחרב על זה. וזה אותי מזעזע. מה זה המהירות הזאת שחורצים גורלם של אנשים? עוד לא ידעת, עוד לא שמעת, ההוא בא מספר סיפור. מה זה? מתי מקבלים עדות מפי יד אחד? ועדות אישה בכלל היא פסולה. אישה פסולה לעדות. נו, עוד פעם שוביניסטים. אז תגנוס את התורה, מה אתה רוצה שאני אעשה לך? אישה פסולה לעדות. מה לעשות? אתה יודע מה? לא שוביניסט, אני אגיד לך יותר מזה. אני בא לעשות עכשיו חופה. בסדר? אני בא לעשות חופה, הגעתי הרבה פעמים לאולמות, ועוד הרב, ואני שונא שזה קורה, זה מביא לי עצבים. מי ביקש ממך להתערב לי?
אמר לי החתן, כבוד הרב, בבקשה, הנה זה העדים שלי. אני ביקשתי ממך למנות לי עדים. מי אתה? אתה חתן, סתום את הפה שלך, שב בשקט. מה אתה מתערב לי בעדים? עכשיו אני צריך ללכת ולפגוע בהם, להרגיש אי נעימות? רגע, סליחה, מי אתה? אני דוד של החתן. דוד של החתן? נשמה פסול. אני פסול! סבא חושב שלוקח את זה אישי. אני לא פסול! נשמה, קרובים פסולים לעדות. עכשיו תשמעו עוד יודעים, מה זה? משה ואהרון, מה אתם אומרים, צדיקים? אם משה ואהרון ביחד באים להעיד, העדות פסולה, כי זה שני אחים. אבל אנחנו משה ואהרון! אין שום קשר, עדות אחים פסולה, לא בגלל שהם ישקרו, אלא בגלל הפסוק שאומר, לא יומתו אבות באבות, לא יומתו בנים על אבותם, ולא אבות על בנים, ולא בנים על אבותם. בנים על אבותם כבר דורשת, מה זה? זה קרובים. עזוב עכשיו, אני לא נכנס לזה. מה השטויות? זה קשור עכשיו לפסול, אישה פסולה, שוביניסט, הלו, יש הלכות, יש כללים, התורה אומרת, בזה זה נגמר. עד אחד פסול לעדות. אתם יודעים, אם בזמן שהיה בסנהדרין, היה בית דין, בן אדם בא לבית דין, גמרא מסכת פסחים. צדיק ט עמוד ב', מספר את הגמרא, שבא בן אדם אחד, לבית המשפט, לבית הדין, והעיד עדות על מישהו שהוא עשה עבירה. נו, מה הוא מצפה? שאם הוא עשה עבירה, שיטפלו בו. אמרו לו, הדיינים, מה אתה אומר? בוא, בוא, קשרו אותו, חילעו אותו. אני באתי להעיד עליו מרביצים לי? אמרו לו, כן. אמרו לו, למה? אמר להם, למה אתם מרביצים לי? אמר להם, אתה עברת עליו דאורייתא. שנאמר, לא יקום עד אחד באיש אחד לכל עוון ולכל חטאת. עד אחד פסול לעדות. וכשאתה דיברת עליו ואין לך שניים עוד אחד איתך, ממילא זה עדות פסולה. ממילא מה דיברת? לשון הרע. לשון הרע, מגיע לך מלכות. פריקו לו את העצמות. אמר להם, זיגוד, איגוד חטא וזיגוד מינגיד. טוביה וזיגוד, סליחה. אמר, זיגוד חטא וטוביה מינגיד. אני לא מבין. זיגוד חטא וטוביה אתם מרביצים. אמרו לו, אדוני, אתם בולבן. מה אתה בא להעיד עדות באחד? זה פסול עדות, מה אתה מעיד? אז נתנו לו מקום. אז הם ממהרים וממהרים וממהרים, ומשפוך דם של אנשים. מה הולך כאן? מה הולך כאן? ככה נראה העולם. ככה יכולים לקחת בן אדם וביום אחד למחוק אותו ולהרוס לו את כל החיים שלו? זה לא עובד. רבותי, יוסף הצדיק נמצא במצרים לבד. אין לידו אף אחד. הוא יכול לעשות לכאורה מה שהוא רוצה. אבל הוא זוכר כל הזמן. אין דבר כזה יהודי לבד. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בכל מקום. אתה לא לבד. השם רואה אותך, השם שומע אותך, השם מקשיב לך, השם שומר עליך, השם שומרך, השם צילך על יד ימיניך. זה יוסף. אין בעולם דוגמה יותר קלאסית, רבותיי, לאדם שעבד את הקדוש ברוך הוא במצבים כביכול ממש בלתי אפשרי. עם יופי גדול, עם כוח גדול, עם שליטה. אין אדוני יוסף יודע מה איתו בבית, כי עם הלחם אשר הוא אוכל. כל אשר יש לו נתן בידו. אתם יודעים מה זה? הכל בידיים של יוסף. הוא המנהל הכי גדול בבית של פוטיפר. הוא יודע יותר טוב מפוטיפר מה יש בבית. כי עם הלחם אשר הוא אוכל, לשון נקייה דיברה תורה חוץ מאשתו. הכל ביד של יוסף, חוץ מאשתו. פילי פלאות. וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. מה אומר המדרש? מה זה מצליח בידו? בידו. היה הולך פוטיפר ואומר לי יוסף, לך תביא לי יין, תביא לי יין קונדיטון. קונדיטון זה שליש יין, שליש דבש ושליש פלפלים. אומר לו, קח קונדיטון. הוא אומר לו, לא, אני רוצה אפסינטון. אפסינטון הוא רוצה. אמר לו, בסדר, זה אפסינטון. זה כמו תראו לכם, תביא לי קולה, הנה קולה. בעצם אני רוצה קינלי. זה קינלי. אתם רואים שתנה הצבע. בואי נה, מה זה, קושם שלא יצא לי עוד מעט יונה מהכובע. אין לו קפה שחור, רותח, קח את זה, נו. מה נחכן? בידו, הכל משתנה באותו שנייה, סופגניה. הנה, בבקשה. לא אוזן אמן, האוזן שלך תאכל אותה ימבוט. הנה! השם מצליח בידו, וייר אדוני יוסף כי השם עמו. שואלים חזן, פוטיפר? פוטיפר היה ממצד הגאווה. פוטיפר רבותיי זה אחד שברח מהארון. אתם יודעים מה זה? זה המדרוב הכי גדול בעולם.
הוא היה פוטיפר, פוטיפרה, היה הולך ובר מינן מתעסק עם גברים. הוא רצה ללכת ולהתעסק עם יוסף המשוגע הזה, מרוב היופי של יוסף. יוסף אמר לו, איך סעדיך היה המבול? איפה אתה בא? ראשי שנמצא את הגאווה, אני מצביע נגד. זה הפוטיפר הזה רואה שהשם עם יוסף, איזה ראייה יש לו ברוחניות. אומרים חז"ל, מה הוא ראה? ראה ששם שמיים שגור בפיו. מה שלומך? ברוך השם. רבותיי, זה דברים שלא שומעים במצרים. איך אתה מרגיש? ברוך השם. אתה תגיע אליי עוד 10 דקות. אם ירצה השם, בעזרת השם יתברך, אני אגיע. כל הזמן הוא מזכיר שם שמיים. ותשימו לב, תעקבו אחרי יוסף. זאת עשו ויחיו את האלוקים, אני אראה. נכסה הרעה הזאת וחטאתי לאלוקים. כל הזמן הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא. אם אדם יחיה עם הקדוש ברוך הוא כל הזמן, אז ודאי שהוא גם יחשוב עליו כל הזמן וירגיש אותו כל הזמן. אתה אף פעם לא לבד. יהודי אף פעם לא נמצא לבד. רבותיי, יוסף הצדיק זה עדות חיה. מדי שנה ושנה, כשאנחנו קוראים את הפרשיות הללו, זה צריך לדבר לכל אחד ואחד מאיתנו. יוסף זה סמל ודוגמה לי, לך, לכם, לנו, לצעיר ולזקן. כי יוסף גם כשהיה צעיר וגם כשהיה זקן, נשאר אותו דבר. יש כאלה משתנים. אתה יודע, הוא היה צעיר, הוא היה צדיק, וכשהוא הזדקן הוא נהיה צדיקט. נשאר הדיקט, הצדיק עפה ונשאר דיקט. לא! איפה זה כתוב? איפה זה כתוב מה שאמרתי? בפרט אם אחד נהיה מלך? תשמע, פעם הייתי חרדי, היום אני מסורתי, מסורבי, כל מיני מסורים יש לי. חותך מפה בהלכה, חותך משם, מעגל פינות. לא. יוסף נהיה מלך במצרים, הוא ישר ירא שמיים. איפה אני יודע את זה? אולי אני מבלבל את המוח. ספר שמות. איך מתחיל? ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים את יעקב ישו ותובה וראו ואין שמעון לוי ויהודה יששכר זבולון ובנימין דן ונפתלי גד ואשר וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור מה כתוב שם? ויוסף היה במצרים וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא ובני ישראל פרעו וישרצו ויוסף מה זה יוסף? אומר רש"י יוסף הוא יוסף בצדקתו מתחילתו ועד סופו ולא השתנה, שום שינוי לא שינה. הבן אדם הזה בעירת שמיים שלו בגלל עצם היותו מלך. אתה בן גויים? יעקב אבינו לא מאמין. יעקב אבינו, רבותיי יעקב אבינו שהוא יודע מי זה יוסף. הוא יודע שמי שמגיע למצרים לבד דקה, אתה כבר לא מכיר אותו, נהיה גוי. אתם יודעים, פעם מרן הרב עובדיה היה בתחנה מרכזית בתל אביב. הוא עבר שם, הוא אמר, המקום הזה מלא תורה. והוא לא מפשט. אמר לו, כל מי שמגיע לפה, הוא אומר, משאיר את התורה שלו והולך. אז זה מלא תורה פה. מצרים הייתה מלאה תורה. מי שמגיע לשם, התורה שלו נשארת. זה המציאות. אתם יודעים על מה אני מדבר? יעקב לא מאמין שמי שהולך 10 דקות למצרים, נשאר ירא שמיים. והבן שלו נמצא במצרים, שנים על גבי שנים, כשסיפרו לו שיוסף במצרים, והיה פוג ליבו כי לא האמין להם. הוא אומר, תשמעו, אם אני אראה אותו, בטח גוי גמור. כשהוא פוגש את יוסף, מה הוא אומר לו? ראו פניך לא פיללתי. מה זה לא פיללתי? לא פיללתי לראות אותך שנשארת יהודי בכלל. ואני רואה אותך כזה ירא שמיים, כזה קדוש, והנה ראה אותי אלוהים גם את זריך. לא רק אתה דתי, חרדי, תראה את הבנים שלך. מנשה ואפרים, קירובים ושמעון. רבותיי, זה מטורף! זה יוסף. וזה בדיוק דומה לאבא שלו. חז"ל אומרים שיוסף היה דומה לאבא שלו בדיוק. הוא שנא אותו, אח שלו, את יעקב. ויוסף שנו אותו אחד. זה נמכר לבית לבן וזה נמכר. כל מה שזה עבר, זה עבר. כל הצרות עברו על יוסף, עברו על אבא שלו. ורבותיי, אני רוצה לומר לכם שיש עוד מכנה משותף בין יוסף לבין אבא שלו. עוד מכנה משותף. יוסף היה במצרים, בבית של פוטיפר, בבית תמה, ונשאר קדוש. ויעקב אבינו, עם לבן גרתי, בתרי"ג מצוות שמרתי. חבר'ה, הוא דומה לאבא שלו. היה לו מורה טוב. היה לו מורה אמיתי. היה לו מורה איכותי. היה לו מורה שלא רק יודע להגיד, אלא הוא היה דוגמה חיה למציאות הזאת. זה יעקב אבינו. זה יוסף.
אומר, אופניך לא פיללתי, לא האמנתי שגם אתה תעמוד במצבים האלה כמוני. והנה הראה אותי אלוהים גם את זרעך כמוני, גם אני באתי עם 12 שבטים, ואתה הבאת לי שניים כראובן ושמעון. בוא אליי יוסף, תן חיבוק לאבא. עשית את זה, אתה עמדת במשימה. רבותיי, זה אחד, רק אחד שמאמין שהקדוש ברוך הוא נמצא אותו, יכול להחזיק מעמד מצבים כאלה. אין דבר אחר. אם אין לך אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, חבל לך על הזמן, נשמה. העסק הזה, תדע לך, זה עסקה מכורה מראש. אתה מכרת נפשך בר מינן לסיד רעך. אין מצב שתצליח. הרבה פעמים אנשים אומרים, אני לא יכול, אני לא מסוגל. תראה איפה אני נמצא. מי שם אותך איפה שאתה נמצא? אתה בחרת? השם שם אותך במפעל הזה, במקום הזה. תקדש שם שם שמיים. אני לא מסוגל. יוסף היה מסוגל? למה אתה לא מסוגל? יעקב היה מסוגל בבית לבן? למה אתה לא מסוגל? אתה לא רוצה להיות מסוגל. אתה מעדיף להישמת ולתת תירוצים. להתאמץ בן אדם. אתה יכול. בכל מקום שנמצא. זה לא חוכמה להיות ירא שמיים ב... אני יודע, בירושלים, שם לגור בשכונות החרדיות או בבני ברק. קדש שם שמיים שם, אני יודע, בתל אביב, בבת ים, בכל מיני חורים. היה הרב מבריסק, עליו השלום. הוא היה גר מול קולנוע. והיו נכנסים מול קולנוע. קדוש עליון היה. תלמיד חכם, מפחיד, מקפיד על הלכות ברמות. בריסק, מי שיודע מה זה בריסקים, זה הם מעשרים את המלח. אין דבר שהם לא מעשרים אותו. מעשרים עוגה, מעשרים קולה, מעשרים סודה. אתם לא ראיתם דברים כאלה בחיים שלכם. דברים מבינים. קפדות בהלכה, חשש מפה וחשש. זה היה בריסק. והוא היה גר מולו קולנוע. תגיד, אין לך מה לעשות? רב גר מול קולנוע? לך, סע לירושלים, תגור מול הכותל. מה אתה גר מול קולנוע? אתם יודעים מה הוא חשב? הוא אמר, אני מול הקולנוע עושה מצווה גדולה. אני הולך להדליק נרות חנוכה, שמה, זה עד שתכלה רגל מן השוק. שמה הרגל לא מתקלה בכלל. איזה שוק ואיזה גרביים, יוצאים 2, 3, 4, עם פופקורן ביד, הוא לוקח תורמוס, והוא אוכל גרעיני, וזה צועק, בומו! כולם חיים כולכם היום, מה זה, עפים באוויר. אמר, מה אני עושה? אתה לוקח כוסות של חנוכה, כל כוס, זה לא כוס, זה קד קטן. שם ככה, והיה עושה שהנרות חנוכה ידליקו משעה 5 בערב עד 2 בלילה. היה אומר, כל רגע שיהודי יצא משם, מהבית של ה... של הקולנוע הזה, מהמקום המתואב הזה, יצא משם, מהקולנוע, מהמקום הזה של יוון, יראה תור הנרות, ינצנץ בו רוח יהודית, הוא יסתכל, ויהיה פרסום הנס, ויכול להיות שהאור הקטן הזה יחזיר אותו בתשובה. אתם מבינים? זה לא חוכמה עכשיו, רק, אתה יודע מה, אני נמצא בין חרדים? גם כשאתה נמצא, השם שם אותך, אתה לא הולך איפה שאתה רוצה, השם ייעד אותך להיות במקום מסוים. לפעמים הרבה אדם שואל את עצמו, למה אני גר פה בכלל? מה אני עושה פה? יש מישהו ששם אותך פה, אה? איך אני הגעתי לעבוד במקום העבודה הזה? מה אני עושה פה? בואי נה, מה לכהן בבית הקברות? מה אני עושה פה? השם שם אותך פה. ואם השם שם אותך פה, אתה צריך להיות פה. פעם אחת אתה מחזיק תפוח ומברך בכוונה רבה, ברוך אתה השם. אלוקנו מלך העולם בורא פרי העץ, אתה יודע כמה הרהורי תשובה העלית פה בכמה, שאפילו שעשו אולי פרצוף. לא ראית אותו, ברך לנו פה. זה עד אתה, עד אתה. תגיד מה שאתה רוצה. תגיד מה שאתה רוצה, רבותיי, הם לא רואים בעיניים. אני אומר לך, אנחנו צריכים ללמוד מהם הרבה, יש להם עזות, צריך עזות זה קדושה, יש להם עזות. הוא יכול לבוא לך ליד בית כנסת ולהפריע לך. הוא יכול להילחם בכל קדוש ויקר בצורה הכי מזלזלת. אפילו לא, הוא לא רואה אותך אפילו, זה לא שהוא לא נפגע ממך, הוא לא רואה אותך. אנחנו צריכים ללמוד מהם איזה דבר או שניים, לא? אכפת לי מה אתה אומר. אכפת לי שזה לא מוצא חן בעיניך. מי אתה בכלל? יש מישהו שזה מוצא חן בעיניו בעל הבית של העולם. אתה מעניין יותר מדי. אתה לא מעניין. אתם יודעים, לפעמים יש לך קטעים שיש מסיבות. יש חתונה, יש ברית. ואתה רואה, אני יודע מה, זה אחד מהצוות של המלצרים, או הצוות של הצלמים, לא מרוצה ממה שאתה עושה. אבל אתה יודע שזה מה שהחתן אמר לך, שזה מה שבעל האירוע אמר לך, אתה מתייחס אליו? בוא נה, יש פה בעל אירוע, מי אתה בכלל? עוד צלן? אתה עובד פה בדיוק כמוני. הוא אמר לי לעשות ככה, אני עושה, אתה לא מעניין יותר מדי. הקדוש ברוך הוא אומר לי, מה לעשות? בא איזה
פושר אחד ואומר לי, אל תעשה, כן תעשה. נראה אותך בכלל. תצחק עליי, תזלזל, ותעשה מה שאתה רוצה, נראה אותך אפילו. זה לא מתחיל. איי, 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 רבותיי, אם אנחנו נדע לראות דברים בצורה נכונה, אם אנחנו נדע לשמוע בקול השם, ונפחד מהעבירה כמו שפחד יוסף מהעבירה, איך יעשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים, אם אנחנו נדע שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום ומסתכל עלינו, והמצלמה כל הזמן עלינו, אנחנו לא נמהר לחתור, אנחנו אפילו לא נחשוב על חטא. כי אני יודע שמהשמיים מסתכלים עליי, רגע, רגע, שנייה, שנייה. אנשים לפעמים מנצלים את חסות החשיכה, או איזה מקום שהם נכנסו ואף אחד לא רואה אותם. הלו, רואים אותך, רואים אותך, רואים אתכם. הוא כל הזמן מסתכן. כל הזמן. צריך לפחד מעבירה. אתם יודעים, שבוע שעבר סיפרתי להם בשיעור, תשמעו סיפור מרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, להתעלף. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום, היה הולך בדרך, הגיע לבית הכנסת, ועלה חזן. מתי? בסליחות. התחיל להגיד סליחות, והוא מרגיש שהתפילות לא זזות. יש סתימה, יש בשמיים כתרוג גדול, התפילות לא הולכות. בכה, בכה, כלום! הוא היה דרכו תמיד לצאת החוצה. לחפש איזה משהו שיוכל לשכנע את הקדוש ברוך הוא, שיבטל את הגזירה, יבטל את הכעס, את החרוניו. יצא מבית הכנסת, התחיל להסתובב. הוא הולך והולך, והרגליים שלו לוקחות אותו. פתאום. תקשיבו טוב רבותיי, הוא הולך והוא רואה בית בקטה קטנה שיוצא ממנה אור, לא אור של פלורוסנט לד, אור של קדושה מבהילה. מה זה זה? אני חייב לדעת מה זה. הוא דופק בדלת. מי פותח לו את הדלת? בחורה צעירה יהודיה. אמר לה הרב, תגידי לי, מה זה פה? כבוד הרב, באת להגיד לי את החטא שלי? אומר לה, איזה חטא? איזה חטא? על מה את מדברת? אמר לה, כבוד הרב, תקשיב טוב. תקשיב טוב, כבוד הרב. אני הייתי ילדה, היה לי זוג הורים. זוג הורים, עליהם השלום, נפטרו. היה להם בית חרושת שהיו מייצרים, חוכרים אותו מהפריץ ומייצרים שם חמאה ולבן ושמנת ומזה הם מתפרנסים יפה מאוד. ביום אחד ההורים מתו, נפטרו לחיים טובים ושלום. ממש בזמן קצר נעשיתי יתומה ולא ידעתי מה לעשות, ממה אני אתפרנס, אני לבד בעולם, בודדה, אין לי משפחה, אין לי כלום. הלכתי לפריץ, דפקתי אצלו בדלת ואמרתי לו, יש לי רעיון, אני מוכנה להמשיך את העבודה של ההורים שלי, אני בחורה צעירה, אני אעשה עבודה של שניהם. תן לי את המקום, גם כן שאני אעבוד שם. תשמעו מה אומר להפריץ. כן! בטח שאתן לך. אתן לך את זה בחצי מחיר מההורים שלך, אבל בתנאי שאני אלטף את שעריך יפה. ותוך כדי דברים, היא אומרת לרב, שהוא אמר לי את זה, הוא כבר ליטף לי את השערות. היא אומרת, הסתובבתי ורצתי הביתה, ובכיתי כל אותו הלילה איך גוי ערל נגע בשערות שלי. לפנות בוקר אחרי בחיות נוראות שכבר לא יכולתי לנשום, הייתי יפה מאוד, שער ארוך, גזרתי את כל השער ממש עד קרחת, ולקחתי את כל השער הזה ושרפתי אותו. ולאחר מכן הלכתי והסתובבתי ולא ידעתי את נפשי מה לעשות, וקיבלו אותי איזה משפחה דלה אליהם קצת, ואחרי זה חיתנו אותי עם איזה יתום גם כן עני, חייתי איתו 9 חודשים ואחרי זה הוא מת. ישבתי ובכיתי ואמרתי לו, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? מה עשיתי? למה ככה כאלה צרות? ההורים הלכו, אין הורים, בודדה בעולם, באתי לקחת עבודה גם את זה בפריץ הרשע הזה, הלכתי, התחתנתי, גם זה מת. אבל פתאום התחלתי לחייך, היא אומרת לרב. ואמרת לו, ריבונו של עולם, בעצם אתה צודק. בעצם אתה צודק. שאל אותה הרב, סליחה, הרב שאל אותה, תגידי לי, איפה השערות? אמרה לו, שרפתי אותם.
אמר לו, עכשיו אני מבינה, בשביל זה הרב בא לפה, אה? בגלל השערות. שאמרתי טלטל אחד. אמר לרב, מה את עושה עם הטלטל הזה? היא אומרת לו, כל פעם שאני נזכרת במה שקרה לי, איזה צערות עברתי, אני מוציאה את הטלטל ואני אומרת לו, רגע, ריבונו של עולם, בעצם אתה צודק, מגיע לי כל זה. גוי נגע לי בשערות. שמעתם? גוי נגע לה בשערות בלי שהיא רצתה בכלל, והיא לא הפסיקה לבכות, והיא כל הזמן מצדיקה את הדין עליה, כי גוי נגע לה בשערות גם אחרי התשובה שהיא עשתה. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב הרים עיניים למעלה ואמר, ריבונו של עולם, זעם? דין בעולם? איזה דין? גם אם יישב, גם אם יקחו את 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 הסדרה אחרת, את סמך מן בעצמו, ישים אותו על כף המוזניים, ואת כל העבירות של עם ישראל על כף המוזניים ביחד, וישימו את הטלטל הזה, הטלטל הזה מכריע את כולם. אתם מבינים על מה אני מדבר? על איזה דורות, על איזה חשיבה, בחורה בת ישראל לא מסוגלת להבין, ארגוי נגע, היא לא נרגעת, היא לא נרגעת, גם אחרי שעברו שנים, היא לא נרגעת. איפה אנחנו היום? באיזה קלות אנשים, היום זה כבר נקרא אדמור, שומר נגיעה, שומרת נגיעה, שומר עמו ישראל באהבה. זה נקרא, לאן הלכנו? לאן הלכנו? יוסף נזהר מאשר פוטיפר ברמה כזאת שהוא לא מרים אליה עיניים. הוא לא מסתכל עליה, וזה משגע אותה. אתם יודעים מה זה בין אישה שמנסה להתייפות בשביל מישהו שהוא יפה תואר, שהיא משתגעת מהיופי שלו? ובגדים שלבשה לו שחרית, לא לבשה לו ערבית, ערבית לא לבשה שחרית, מנחה, שחרית, עשתה אפילו מוסף עשתה. עשתה נעילה אפילו. היה לה מלתחה אימים, כל רגע מתלבשת אחרת. יפה ביותר הייתה. והוא לא מרים את העיניים להסתכל עליה, אז זה מטריף אותה. היא אומרת לו, יוסף, אם לא תסתכל, אני מוציאה את עיניך. אמר לה, השם פוקח עברים. אני כופף את קומתך, השם זוקף כפופים. קיצור, ברך לה את כל ברכות השחר שם. אמרה לו, הרי אני מכניסה אותה לבית האסורים. אמר לה, השם עתיר אסורים. אחר כך בטח בסוף אמר לה, ברוך אתה השם, מחזיר נשמות לבגרים מתים. הודעה יוסף לא נבן מאף אחד ומאף אחת. 10 שנים בכלא המצרי לא הזיזו לו נים, לא הזיזו לו שערה בראש. יוסף נשאר יפה תואר. אני אשאל אתכם שאלה, אתם ראיתם פעם, אני ראיתי. ראיתם פעם מישהו שהיה 10 שנים בכלא? אני ראיתי. אתם יודעים איך הוא נראה? 40 שנה יותר מהגיל שלו. יוסף יוצא מהכלא אחרי 12 שנה, מהכלא המצרי, זה לא כלא שלנו. כלא המצרי, אם אני שם היום אדם שנה, הוא יוצא כמו מתושלח. הוא יראה לכם כמו בן גוריון, בלי שערות לבנות, ככה. 12 שנה בכלא המצרי, זה כמו 120 שנה בכלא שלנו. אם היו שמים בכלא המצרי אנשים בכלא כמו שלנו, אומרים, תשמע, תשמע, תשאיר אותי פה, אני לא הולך הביתה. זה בית מלון, זה כלא, זה משוגע, תשאיר אותי פה. הכלא המצרי, רבותיי, זה בור. בור, חופרים בור, זורקים את הבן אדם בפנים, ליד עכברים, ליד ג'וקים, ליד מה שאתה רוצה. אתה יושן בלילה, פתאום החולדה אומרת לך, בוינה, בוינה, מה אתה מתמתח? יש פה עוד שכנים, אתה חושבת לבד? תרגע, מה אתה? קצת התחשבות. 12 שנה בכלא המצרי? אני מדבר, אין קונסולי, אין כלום. אתה לא יודע מה יקרה איתך. אבל אני אומר לכם, בן אדם יחס שם בגיל 10, אתה מוציא אותו בגיל 20, הוא נראה בן 800. וכשיוסף יצא מבית העשורים, אתם יודעים איך הוא נראה? יפה תואר ויפה מראה. למה? שערה אחת לבנה לא ניתה לו. אתם יודעים למה? זה לא הזיז לו כלום. הוא הרגיש שהשם איתו בכלא, איפה שהוא הולך השם איתו, מה לי אחה ומה לי אתם, איפה שתשים אותי זה הכל אותו דבר, מה ההבדל? מה ההבדל? פה השם נמצא, שם נמצא, הכל בסדר. מטורף. רבותיי, זה מטורף. אני רוצה לחזור בפעם האחרונה מה שאני אמרתי לכם תמיד. כשיוסף נמצא, פרשה שלנו, שבוע הבא זה פרשת מקץ, האם מקץ נתן יום פרעה חולם? מי חלם לפני זה? שר המשקים ושר האופים. יוסף נמצא בכלא. יוסף נמצא בכלא, ופתאום אחרי שהוא נמצא שם 10 שנים, מכניסים לו איתו איזה 2 מדרובים. שר משקים, שר האופים. 2 רבותיי נידונים כמעט בטוח למוות. הם לא יודעים אם הם יצאו משם. הם בטוחים כמעט שהם ימותו. 2 חולמים חלום בלילה אחד. והם אומרים לו שם, חלמנו את החלום, איש כפדרון חלומו חלמנו, וחלמנו גם את הפתרון, רק את הפתרון שכחנו. ומה היה שם עם יוסף, אתם יודעים? יוסף, קודם כל, בן אדם שנמצא בדיכאון. אם הוא נמצא בדיכאון, הוא יכול לנהל משהו? הוא כל הזמן רק ישן, הוא לא זז. ויוסף היה מנהל את הבית סוהר.
כל המפתחות של הבית סוהר, אצלו. הוא, שר בית הסוהר, שם את יוסף מנהל. אמר, יש מה אין בנהל אנשים כאלה, זה משהו לא נורמלי, הבן אדם הזה. זאת אומרת שהוא בכלל לא בדיכאון, בשמחה גדולה. והכי מצחיק, החולה בא למת. זה יותר נכון, המת בא לחולה. וירא יוסף את שר המשקים ואת שר האופים בבוקר, והנה פניהם זועפים. רואו אותם שתיהם עצובים. אומר להם, מדוע פניכם רעים היום? אתם שמעתם בדיחה כזאת? בן אדם נמצא בכלא, נידון עוד מעט למוות. למה אתה לא בשמחה? תגיד לי, אתה רציני? מה אני מתחיל? תגיד לי, בואי לאנשים פה יושבים עוד מתחילים למות. מדוע פניכם רעים היום? מה, תנאים פה אצלנו בבית מלון לא טובים לכם? מה, השקשוקה לא הייתה טובה? שם הסדו לא הביאו לכם טוב? איזה הסדו? הביאו להם צועה של חזירים לאכול שם. אתם לא מבינים, זה כלא מצרי, זה ולא מבינים לך לאכול. את מי אתה מעניין בכלל? רבותיי, הוא שואל אותם, הוא נמצא שם כבר 10 שנים, והוא שואל אותם, למה אתם לא בשמחה? חבר'ה, רב נחמן! מה? תגיד לי, אתה מטורף, מה אתה שואל שאלות? ועוד אתה, שאתה פה כל כך הרבה שנים, הוא מעודד אותם. עולם הפוך ראיתי. עולם הפוך ראיתי. ואז הם מספרים, אומר להם, מה אתם נבלים? אלוקים פתרונים, ספרו לי. הם מספרים, הוא פותר להם את החלום. אתם מבינים על מה אני מדבר? אני יכול לדבר על יוסף כל החיים שלי. ואני לא אפסיק להתפעל אפילו לרגע. הלוואי שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו. קצת, אתם יודעים, אני אומר לפעמים, קצת, על מתי יגיעו מעשיים, יגיעו. אבל ראשית אומר, יגיעו לשון נגיעה, רק לגעת במעשים שלהם. קצת ככה, באמת, להרגיש את התחושה הזאת של, בואי נה, השם איתי. השם לי לא יירא מה יעשה לי אדם. חייתני מיורדי בור. ריבונו של עולם, אני קיבלתי חיות, זה רק בגלל שירדתי לבור. אבל כשירדתי לבור, היית איתי. לא הרגשתי לבד. זה החיות שהייתה לי. וזה מה שהרים אותי כל החיים. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו ידע. הבורא יתברך נמצא איתך בכל מה שאתה עושה. גם בשעות הקשות, וגם בשעות של הנפילה, השם איתך. שוכן איתם בתוך תומותם. בואו נהיה חזקים. בואו ניקח את הקדוש ברוך הוא איתנו לכל מקום שאנחנו הולכים. בואו לא נשאיר את הקדוש ברוך הוא בבית ונצא מהבית. בואו לא נשאיר את הקדוש ברוך הוא גם בבית כנסת ונצא מהבית כנסת. נלך מהבית כנסת, ניקח את הקדוש ברוך הוא איתנו. כל מקום שאתה הולך, השם איתך. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה. במהרה בימינו, אמן ואמן. ואני עוד פעם חוזר, אחים יקרים. בעזרת השם בשבוע הבא. מוצא שבת פרצת מקץ. שבוע הבא. פרוצי שבת פרשת מקץ, אולמי ונישן, זה המודעות שלנו. אתם תראו אותם בחוץ, אפשר לקחת וכדאי לקחת וצריך לקחת כדי לפרסם את זה, כדי שאנשים באמת יראו ויבואו ויתחזקו. חשוב מאוד שכל אחד ידע שזה ערב עשיר מאוד. בעזרת השם נמצא שם הרב דוד יוסף, בעזרת השם יהיה לו ידרשה, ידרשה מרכזית, בעזרת השם שאני אתן שם, בעזרת השם יהיה שם גם הרב גלזר, ויש שם רטיוב על טייב, יש שמח מאוד. מי שלא היה במסיבה הזאת, לא מבין על מה אני מדבר, עד שלא יראה, לא יבין על מה אני אומר, מה אני אומר באמת. אז 7:30 בערב, באולמי ונישן, ורבותיי, אני אומר כך, ותמיד אני אומר את זה. אני את החיים שלי נתתי למען הציבור. אני כל יום מסתובב, עוד בלילה הייתי באשקלון. היום בבוקר הייתי בבית ספר של ילדים שנוער נושר, אתם יודעים, מרוסקים על הקרשים. בן פורת יוסף, יש שם 180 חבר'ה. נתתי להם בבוקר שיעור, הייתם צריכים לראות רבותיי. הרב אומר לי, תשמע, זה לא יכול להיות. הם לא יושבים דקה, דקה אי אפשר לשבת איתם. הם יושבים לך ככה. אתה יכול לקחת כדור טניס, מכניס לו לתוך הפה, או הפה שלו פתוח. אתם יודעים מה אני אומר אתכם? להכניס להם את ה... את כל השטויות שהם חושבים שזה משהו, להסביר להם, חבר'ה, אתם ילדים קטנים, אתם לא מבינים את העולם. אבל אני אומר, אני יום ולילה מתרוצץ, באמת, אין לי מנוחה. מפה לשם, ומשם לשם. אבל מה שאני אומר זה דבר אחד, פעם אחת בשנה, יש לי רגע של קורת רוח אמיתי, זה במסיבה הזאת, שאני רואה את כל האנשים שסביבי, אם זה מאור יהודה, אם זה מיהוד, אם זה מפתח תקווה, אם זה מראש העין, כל המקומות שהיו מקריית אונו, כל המקומות שהיו והינם, אני פתאום רואה את כל הציון, וואו, איזה כיף זה, איזה איחוד כוחות זה. איזה קידוש השם זה הדבר הזה. כל אחד בעזרת השם יבוא ויקדש עם שמיים וזכה גם את האחרים. נדבר גם על אלה ששומעים אותנו עכשיו דרך האתרים. ויבוא ישראל דרך האתרים.
אז כל אחד באמת יראה איך לחזק ולהתחזק, ויהי רצון שנזכה כולנו בעזרת השם יתברך, באמת כדי שמשמיים ברבים, אתם רואים יש תעלון הזה של שבת, ויש מאחורה גם את זה, כדי שכל אחד יוכל לראות את זה.